אדוני היושב-ראש, אני רוצה לסיים במשהו אחר שיעניין גם אותך וחלק מחברי הכנסת, מה שקרוי יחידת הכלבנים של צה"ל. שמעת על זה, אדוני השר? יש בצה"ל יחידת כלבנים. הם עשו טקס אתמול, ולפי העדויות של אנשים שהשתתפו בטקס, הורים, הם ראו מופע אימים, שבו כלבים מאומנים על ידי צה"ל עטים על כל ערבי שצועק אללהו אכבר. אימנו אותם, אימנו את הכלבים של צה"ל להתנפל ולתקוף כל ערבי שצועק את המילה אללהו אכבר, תגובה פבלובית. אני אומר לכם, אללהו אכבר. יש כמה כלבים כאן שיעוטו עליי. לאיפה הגעתם? תודה. אתם מתגאים שאתם סמל המוסר. אם מעבירים את היחידה הזאת ליד מסגד, הם יתנפלו על כל המסגד וכל האנשים שיושבים, או על אדם פשוט שאומר אללהו אכבר ברחוב. אללהו אכבר עליכם.